האם נראה לכם זה בסדר להרביץ למישהו בקומה? כאילו, האם נראה לכם עצם זה שבן אדם לא מרגיש, לא שומע ולא רואה, או לא שם בתכלס, אומר שזה בסדר להתעלל בו? כי אני לא חושב שהרבה מאוד אנשים יסכימו להגיד שלהרביץ למישהו בקומה זה דבר טוב. אני חושב שיש אפילו אנשים שיגנו את זה יותר מסתם להרביץ לבן אדם, כי הבן אדם בקומה לא יכול לדעת את זה. עכשיו, באמת, זה סרטון שמאוד די קצר, פשוט כדי להוציא את זה מהמערכת שלי. אין לי בעיה להיות טועה, זה לא הסיבה שאני לא טבעוני, אבל זה כן קושייה שיש לי להרבה מאוד טבעונים, והם פשוט לא להרבה מאוד, אני לא יצא לי לדבר על זה יותר מדי טבעונים, וכנראה בגלל זה אני עושה את השיחה הזאת, אבל שמישהו ינסה לענות לי עליה. תסתכלו על ההגדרה של יצור חי, בטבע, מה שנקרא, ואש זה בתכלס נחשב יצור חי, אבל דוגרי אומרים שזה לא יצור חי, כי אין לזה DNA, למרות שאם אתה מעביר את כל המידע שלך, אז זה סוג של, לא משנה. כאילו DNA זה בתכלס צורת העברת מידע, אני חושב. או צורת העברת מולקולות, שמולקולות יש בהם מידע, לא משנה. בקיצור, אש בתכלס יצור חי. כשאתה נושם, אתה הורג כנראה מלא יצורים חיים. אני לא בטוח איך, אבל כאילו, עצם הקיום שלנו הורג הרבה יותר יצורים חיים. עכשיו, יש את הטיעון שאומר שזה של הרגש, ועכשיו אני אגיד לכם את זה ככה, השאלה שאמרתי על הנכה. זה לא בסדר להרביץ לנכה עדיין, לאדם כאילו בקומה, רק בגלל שהוא לא מרגיש. ויש אנשים שיגידו שזה אותו הדבר, ויש אנשים שיגידו שזה יותר גרוע. אז להגיד שהחיות מרגישות, אוקיי, אפשר גם להגיד שעץ מרגיש. השאלה היא, זה עצם זה שלא הוכחתי שעץ מרגיש לא אומר שכאילו עץ לא מרגיש. רגע, אני אבדוק את זה אפילו. אני רואה אם אני עושה פה זה. הם מסוגלים לחוש לסביבותיהם, להגיב לגירויים, ואף לתקשר ביניהם. מבחינתי, זה הרגשה. אם הם מסוגלים לתקשר ביניהם, מבחינתי מחשבות זה סוג של הרגשה, ומילים זה פשוט התבטאות של הרגשה, אבל לא משנה, זה כנראה לסרטון אחר שאני הולך להקליט היום. הקיצר, עצים מרגישים, ואני בחיים לא ראיתי טבעוני שאומר, אני לא הולך לאכול עצים. או מדברים של עצים, כמו פירות וירקות. ואני לא חושב שאדם אפאתי, אדם שלא מרגיש כלום, זה בסדר להרוג אותו. אז אני לא חושב שבגלל שעצים לא מרגישים כמו חיות, בהנחה שזה נכון, אם כי יש סיכוי שזה לא נכון בכלל, אבל שוב נניח שזה נכון, אז בגלל זה זה לא בסדר להרוג אותם. עכשיו, מה יגידו לי? מה אתם מצפים שאנחנו נמות פשוט? אני אגיד לכם, תראו, אם אתם באמת לא רוצים לפגוע באף אחד, אז סתם לא. אני חושב שזה פשוט עובדה שצריכים לקבל על העולם, מבלי לנסות ליפייף את זה. ובלי לחשוב אני לא... אני לא אוכל חיות מתות, ואז הורג ג'וק, או לא מסתכל על זה שהוא דורך על נמלים. כי על הנמלים האלה, הם לא יצורים חיים. זה כאילו, זה הכי צבוע. אני לא מנסה לרדת על אף אוכלוסייה, ואני מנסה לכבד הכרעות אישיות של כל בן אדם. סליחה, אבל... זה טיפה... כאילו, אתם יותר טובים מהאתאיסטים לפי דעתי. אם כי אני לא חושב שזה לא רף קבוע. אז כעיקרון אני כן חושב יש מקום להבין את הכאב שאנחנו עושים לחיות, אבל לכל החיות. אל תייפייפו את זה רק פרות, רק כבשים, רק תרנגולות. כאילו מה, שאר החיות שאתם הורגים זה בסדר. אז כאילו,
זה פשוט מה שאני מנסה להגיד. תנסו להבין את הדבר הזה בשביל הכובד ראש, וכשתאכלו אוכל, תבינו שזה חלק מהמשחק, אני לא רוצה לקרוא לזה משחק, אבל זה הנגורה הכי טובה שיש לי, זה חוקי המשחק, זה חוקי הפורמט, ותכבדו את החיה. זה מה שאני, כאילו, אני מכבד את החיה הזאת. בגלל שהיא הפסידה לי במשחק. זה כן משהו שאני חושב שצריך להיות, לי נגיד, אני יודע שזה לא מבחינה לוגית, מבחינה רגשית, לי יהיה קשה נגיד, אם אני אראה עכשיו מישהו שוחט פרה, יהיה לי קשה לאכול אותה. ואני יודע טוב מאוד שאין לי זה שום סיבה לוגית, זה רגשי. אני בן שחושב שלא בהכל אתה צריך להיות לוגי, אבל אם מה שאני עושה זה הכרעה רגשית, אני לא ממש יכול לבוא על זה בטענות לאנשים. זה לפי דעתי. כי אם אני אומר שאני עושה את זה כי אני מרגיש ככה, אז בן אדם יכול להגיד, אני לא מרגיש ככה. לגיטימי. מה אני אגיד לו? תושה. אז כן, זה היה כל הסנון היום, ואני הולך לקליט עוד אחד, כי יש לי נושא אחר. אוקיי, חזרנו. ואם אתם רוצים לענות לי בתגובות, אני אשמח. אז שוב, זה לא הסיבה ללמה אני לא טבעוני, אבל זה כן שאלה שמעניינת אותי. ביי ביי.